אין הרבה ליגות בעולם שבמחזור הסיום יש שתי קבוצות שיכולות לעלות לליגת העל. הפועל חדרה הפתעת הליגה הלאומית שעלתה מליגה א' תלויה אך ורק בעצמה כאן בנצרת עילית. 90 דקות מפרידות בין החבורה של ניסו אביטן לעלייה לליגת העל אחרי 39 שנים. הפועל נצרת עילית, הפועל חדרה, מיד מתחילים. הנה הכדור לתוך הרחבה, יש לנו קרן לזכותה של חדרה. מוסר את הכדור לאלי חטיב. גם לא כמו גיא דיין, יש בעיטות פנטסטיות. האם הוא ייקח לעצמו לרגל שמאל? זה מה שהוא עושה, זה מה שהוא עושה, זה מה שהוא עושה, הוא בועט ליד הקורה. צריך לעשות את זה הרבה, אבל שיהיה. כן, ניסיון טוב, חדר יפה על הרגל החזקה שלו, השמאלית, אבל בסדר, מקבל את הרגש בסופו של דבר בבעיטה. הנה כדור רוחב שלו מצוין! כן! 1-0 חדרה! בתוך הדקה 19, אסי גומה! מכדור פנטסטי של אבבידי 1-0 לחדרה ועכשיו אנחנו רואים את יותר מ-2,000 אוהדי חדרה כאן חוגגים חדרה 1 נצרת עילית 0 מגיע לחדרה, היא טובה הרבה יותר הרבה בזכות השחקן הזה מספר 27 הנה עוד כדור, אין נבדל, אין נבדל עובר סלי ממש הרק והכדור לא יבגני ברקמן רץ לקורה הקרובה, הוא אפילו איבד את הכדור שהלך לקורה הרחוקה, אבל עבר הכדור את הקורה, ואנחנו עדיין ב-1-0. הנה, שימו לב לסלים ממש. וואי, איך הכדור עובר לו מצד לצד. אסי גומה לא מגיע, מי שמגיע זה סמיר. יש לו בעיטה טובה. האם הוא הולך לבעיטה? זה מה שהוא עושה! אבי איבגי! ו... יש לנו... לא, אין לנו כדור עונשין. זה ממש בידיים, הריצה של... אסי גומה לכדור, חשבתי שאולי אבי איבגי נכנס בו, אבל הכדור בידיים של אבי איבגי. איזה יופי, איזה יופי, אושי, הגלישה שלו מוצאת את אלי חטיב במצב מסוכן, פותח לו בצד ימין, הנה המסירה לסלים ממש! חזקה מדי, אבי איבגי יוצא לכדור. אנחנו בתוך הדקה 62 למשחק, 1-0 לחדרה, בואו נראה את אלי חטיב. מסוכן. מסוכן. הנה אלי, הנה אלי חטיב, הנה אלי חטיב, לא! מקו השער לני אהרון! אבל בכל מקרה, אלון יפת, אני חושב, מסמן על עבירה, אבל לני אהרון נפגע שם. בוא'נה, לא מאמין אבל שאפשר להכניס את הכדור הזה. אני חושב שאלון יפת שרק גם לעבירה, ראיתי אותו מסמן לעבירה, לני אהרון על קו השער החמיץ, בואו נראה את זה. מה זה, רק לגע? כן, כן, עשה עבירה. עשה עבירה, עלה על שחקן... בואו נראה. עלה. והנה שריקת הסיום. גבירותיי ורבותיי, ה-21 במאי 2018, היסטוריה בחדרה. הפועל חדרה אחרי 39 שנים חוזרת לליגת העל בזכות שער יחיד בדקה 19 של אסי גומה וכל השחקנים והמאמן ניסו אביטן. כולם פה בדבוקה אחת,